הדוברת הבאה היא ורה מיכלין שפיר, גם היא חוקרת במכון למחקרי ביטחון לאומי בנושא של רוסיה במזרח התיכון ובכלל, ועבדה לשעבר במטה לביטחון לאומי, והיא כמובן תדבר על רוסיה. האפיזודה הרוסית במצרים הייתה קצרת ימים, למרות שהקומוניזם במצרים כבר החל להתפתח בשנות ה-30, ואני לא אשכח שכחלק מעבודת הדוקטורט שלי גם חיטטתי ומצאתי בתיקים שאת אחד מהראשונים שהביא את הקומוניזם למצרים היה יהודי בשם רוזנטל, אבל זה אפיזודה באמת לא כל כך מעניינת. אבל 54-72 העידן הרוסי במצרים, האם הוא חלף ללא שוב או שיש איזה אפשרות שהוא יחזור לאור ההתקפלות של ארצות הברית החלקית לפחות מהאזור. וגם אחר הצהריים שמענו מאחד הדוברים על זה שכל הבניין של המאגרים ודברים אחרים בסיני כאילו זה איזושהי אופציה לשובם של הרוסים למצרים. אז ורה, בבקשה. כן, אז עודד, באמת מלכתחילה כשחשבתי על האירוע הזה ועל מה, איפה כדאי להתמקד, אז יש תחושה מוצדקת שרוסיה חוזרת למצרים, זאת אומרת חוזרת, זאת אומרת שהיה איזשהו סיפור, הפסקה, ועכשיו אנחנו חוזרים לאותו סיפור, ואני אנסה להתמקד בעד כמה אנחנו חוזרים לאותו סיפור, ודרך זה גם להבין עד כמה מבוססת התחושה הזאת שבאמת רוסיה נכנסת למזרח התיכון, שהיא יכולה להכתיב פה דברים, ושהיא בעצם תצליח יותר מאשר בעבר לעשות את הצעד הזה. עכשיו, זה מין כזאת חשיבה היסטורית של המשכיות מול חדשנות, אז דווקא רציתי להתחיל ולקרוא חלק מספר של מוחמד הייקל, שהיה העורך המיתולוגי של אל ארם, והוא ביחד עם נאצר, הם כתבו איזשהו סוג של, זאת אומרת הוא כתב, אבל נאצר היה המוח מאחורי זה, איזשהו סוג של מדריך לדיפלומט, או מדריך למנהיג המזרח תיכוני, או המנהיג הלא מערבי, לקשר בין ברית המועצות לבין, לבסס את הקשר בין ברית המועצות לבין המדינה. אז אני אתן פה כמה דוגמאות שהוא כותב, ואני גם אדבר קצת על אם זה מתכתב עם מה שקורה היום. אז הוא כותב ככה: צלם מוסקבה מצויד בשפע אנקדוטות, בדיחות, פתגמים ואמרות עממיות. אלה יהיו לעזר רב באישור ההדורים ברגעים קשים בתהליך המסע ומתן. יש לזכור את המבדיל בין מנהיגי המערב למנהיגי המזרח. אלו שאתה נושא ונותן עמם במערב, מוצאם על פי רוב ממרום עם. ואילו המנהיגים הסובייטים הגיעו אל הפסגה מוועדי העובדים של המפלגה, ומרביתם לא יצאו מעולם מגבולות ברית המועצות. עכשיו, כמובן שזה שונה, היום ההנהגה הרוסית יותר פתוחה לעולם, אבל מהרבה בחינות אנחנו רואים שההנהגה הרוסית הם עדיין אנשים סובייטים. מגיעים, רוב האנשים בסביבה של פוטין הם אנשים שהיו פקידים בתקופה הסובייטית בשירות המדינה, סילוביקים מה שנקרא ברוסית, אנשים של מכוחות הביטחון, והשקפת עולמם היא באמת שם, היא לא השקפת עולם מערבית ליברלית, הם לא למדו בייל ובהרווארד, שאלה מושגים שהיום ככה אם למדת בייל או בהרווארד ואתה ברוסיה, אז אתה סוג של מערבי פרו-אמריקאי. הוא ממשיך לכתוב, אומר, צא לביקור כשאתה מצויד בתמצית תולדות מלחמת העולם השנייה וחלקה המכריע של ברית המועצות במלחמה הזו,
גם אנחנו רואים את זה, זה עדיין אלמנט מאוד חשוב, עדיין מאוד מאוד, זאת אומרת, ההיסטוריה הזאת היא מאוד חשובה ליחסים, גם לדוגמה לבניית היחסים של ישראל עם רוסיה בעת הזאת, ובסוף הוא אומר, תזדקק למערכת עיכול חזקה ולראש חזק כדי לעמוד בכל כוסיות המשקה שתשתה בחברתם של הרוסים. אז אולי זה קצת השתנה בגלל שפוטין הוא טי-טוטל ולא שותה, אז יש פה איזשהו שינוי, שינוי קטן, אנקדוטלי באיך לבנות את היחסים עם עם רוסיה, אבל אני חושבת שבאמת חשוב לי להדגיש פה שההנהגה הרוסית היא עדיין, האנשים שמנהיגים היום את רוסיה הם עדיין אנשים שהשקפת עולמם מושתתת על, בתוך החוויה הסובייטית וגם בתוך החוויה ההיסטורית הסובייטית והחוויה ההיסטורית של, זאת אומרת, מה שקרה במזרח התיכון, הכניסה הזאת למזרח התיכון, היציאה ממנה, הדשדוש הזה באמצע, בעצם זה שהם לא קיבלו מהמזרח התיכון את מה שהם חשבו שהם יקבלו, היא עדיין מעצבת אותם, ולכן גם כאן וגם עכשיו הם נוהגים במשנה זהירות, ויש להם איזושהי, זאת אומרת, זה לא איזושהי נהירה חסרת מעצורים למזרח התיכון פה. אז אם אני מסתכלת על שני הדברים המשמעותיים מבחינת המשכיות וחדשנות ביחסים האלה, אני חושבת שהנושא של ההמשכיות חשוב, זאת אומרת, ההמשכיות פה, החלק החשוב ביותר זה שהכניסה למצרים, הכניסה למזרח התיכון, היא כמו בימי המלחמה הקרה, חלק ממשחק שהרוסים רואים כמשחק רוסי-אמריקאי, משחק בין מעצמתי. זה לא משהו שעומד בפני עצמו. והחלק החדשני שדווקא אני אדבר עליו עכשיו, אני אדבר עליו בפירוט קצת עכשיו, זה שהתחרות היא פחות ברורה מתקופת המלחמה הקרה. ואני אסביר למה היא פחות ברורה ופחות מובהקת, וגם היכולות של רוסיה ורוסיה מודעת לזה הן יותר נמוכות מאשר היכולות של ברית המועצות. אז תחילה האלמנטים החדשים שהזכרתי. למה זה לא מלחמה קרה? קודם כל, מכיוון שעד ממש לאחרונה האמריקאים לא ממש קיבלו את זה שיש תחרות עם רוסיה. ויש איזשהו זלזול אמריקאי בכמה הרוסים יכולים באמת להתחרות איתם. יש את הציטוט הידוע מ-2014 של הנשיא אובמה, בעצם שמתארת איך רוסיה היא מעצמה בירידה, הוא אומר, Russia is a regional power that is threatening to some of its immediate neighbors, not out of strength, but out of weakness. מעצמה בירידה, מעצמה חלשה, לא באמת מתחרה שלנו. ואני חושבת שבהרבה מאוד, עדיין בהרבה מאוד מאנשים במצד הביטחוני האמריקאי, רואים את זה ככה, מאתגרת, אבל לא באמת מתחרה שווה. גם המאבק האידיאולוגי היום הוא יותר מתושטש, אנחנו רואים שהמחרונות היריבים פחות מובנים, אם כי הדברים מתחילים להתאבות. אגב, גם במלחמה הקרה, כשרוסיה נכנסת למצרים, גם שם לא ממש ברור מה הקשר בין ברית המועצות, סליחה, אני אומרת רוסיה, ברית המועצות נכנסת לקשר עם מצרים, גם שם לא ממש ברור בהתחלה מה הקשר בין אותם בורגנים אנטי-קולוניאליסטים לבין ברית המועצות. ברית המועצות אמורה לייצא את המהפכה הקומוניסטית. כן, הקשר עם משטר בורגני כמו המשטר של נאצר הוא לא קשר טבעי. באידיאולוגיה הלניניסטית הקומוניסטית הם מיישבים את זה בזה שהם אומרים שבעצם זה חלק בהתפתחות האנושית. קודם כל יש התעוררות לאומית בורגנית ואחר כך תהיה מהפכה קומוניסטית. אז למרות שיש את היה את היישוב הזה, אבל הקשר לא היה ברור, ואז הוא בעצם התהווה, המהפכה הבורגנית בעצם הצליחה ליצור קשר עם המשטר הקומוניסטי. גם כאן אנחנו רואים שכרגע אין לנו מחנות, אבל אנחנו רואים שהרוסים בעצם כן מאמצים איזושהי אנטי-ליברליות, זאת אומרת איזשהו קשר אנטי-ליברלי, כבסיס אידיאולוגי לקשר לדוגמה עם מנהיגים, זאת אומרת לקשר עם משטרים כמו, כמו המשטרים שאנחנו רואים במזרח התיכון, והם קוראים לזה אוטוריטריזם יציב. וזה בעצם הם אומרים את זה באופן די פתוח, אנחנו מעדיפים את המשטרים היציבים על פני משטרים אומנם ליברליים, אבל שאנחנו בעצם, למעשה הליברליזם מבחינתם מהווה איזשהו סוג של סכנה, כי הוא לא יציב והוא מייצר כאוס בזירה הבינלאומית. והנקודה השלישית, למה אנחנו לא ממצאים בדיוק באותה מלחמה קרה, זה בגלל ש, ואני חושבת שכאן זה משהו שפחות מוכר לקהל המערבי, זה שרוסיה מקבלת את החולשה היחסית שלה בזירה הבינלאומית. היא מאתגרת את ארצות הברית, היא רואה את המשחק במזרח התיכון כחלק מתחרות עם ארצות הברית, אבל היא לא מתכוונת לנצח את ארצות הברית, מכיוון שהיא מודעת לזה שהיא לא יכולה לעשות את זה. ולכן המטרה הרוסית היום היא לא הניצחון של איזשהו רעיון שהרוסים מקדמים אותו, אלא רב-קוטביות. זאת אומרת, לאתגר את ארצות הברית כדי שהעולם יהיה רב-קוטבי. ובהקשר הזה,
אגב, אופיר, מה שאתה הזכרת, הנושא הזה של, של, של סוגים שונים של זהות, לדוגמה, הזהות המזרח, מזרח ימתית, כן? הזהות הים תיכונית, היא גם משרתת את, את האינטרס הרוסי מהבחינה הזאת, כי יכולות להיות, יכולים להיות סוגים שונים של זהות, יכולים להיות כתבים שונים, לדוגמה, הים התיכון, וזה בעצם מוציא את העוקץ מה, מהעולם החד-כותבי של ארצות הברית. זה מייצר מוקדים שונים של כוח בזירה הבינלאומית. אבל דווקא מהנקודה הזאת שרוסיה היא בעצם מקבלת את החולשה שלה, אני רוצה לצאת דווקא לדברים שהם יותר, שההתנהלות יותר מזכירה את מה שקרה כאן בשנים 55-72. בעצם אנחנו רואים את רוסיה חוזרת למזרח התיכון בערך סביב 2013-2015, ושוב, היא לא עושה את זה מעמדת כוח, החזרה למזרח התיכון היא לא מעמדת כוח, אלא דווקא באיזשהו מקום מעמדת חולשה. עכשיו, אם אנחנו חושבים על מתי המשטר של פוטין היה הכי חזק, כן, היה לו את הכי הרבה משאבים וכולי, אנחנו מדברים על אמצע שנות ה-2000, שנת 2007, 2008, בתקופה הזאת העניין במזרח התיכון הוא לא הכי גבוה, אלא דווקא הם מגיעים לכאן ב-2013, 2014, 2015, כאשר הם נקלעים למשבר מול ארצות הברית, למשבר באירופה, למשבר כלכלי, זאת אומרת, באופן חד משמעי, לא מעמדה, לא בנקודה החזקה ביותר שרוסיה נמצאת בה בתקופה הפוסט-סובייטית, אלא דווקא בנקודה יחסית חלשה. עכשיו, זה גם אולי קצת פחות חדש, כי גם, אגב, בשנת 55, כשהסובייטים הגיעו למזרח התיכון, זה גם היה מאיזושהי תחושה של אכזבה, אולי חולשה מסוימת, כאשר הם הבינו שהמהפכות הקומוניסטיות באירופה לא הולכות לקרות. אז אם המהפכות הקומוניסטיות באירופה לא הולכות לקרות, אז אולי אנחנו נתחבר עם האנטי-קולוניאליסטים במזרח התיכון, וככה אנחנו בעצם כן נפיח את רוח המהפכה הבינלאומית. נחזיר להוביל את רוח המהפכה הבינלאומית. עכשיו, גם ההתחלה, זאת אומרת, איך הם נכנסים ב-2013, אמרתי מעמדת חולשה, וגם נכנסים לוואקום מסוים. ב-2013, למעשה, הרוסים נכנסים לוואקום שמשאירים אחריהם האמריקאים, כאשר אחרי הדחת האחים המוסלמים, הממשל בארצות הברית מפנה עורף למצרים, וכאן בעצם נוצר וואקום מסוים והרוסים נכנסים לתוך הוואקום הזה. בלי הוואקום הזה, ככל הנראה הם לא יוכלו להיכנס לשם, לא בצורה הזאת. ב-2013, בצורה מאוד מתוקשרת, שר החוץ לברוב ושר ההגנה שויגו מגיעים למצרים. ב-2014, פוטין מקבל את הסיסי במוסקבה, נותן לו כבוד ולגיטימציה, ואגב הוא מבקר עוד 3 פעמים במוסקבה לאחר מכן, בשבוע שעבר בפעם האחרונה, וגם פוטין מבקר פעמיים במצרים, ב-2015 ו-2017, אגב אנחנו מדברים על היחסים היפים שיש לנו עם רוסיה, פוטין ביקר בישראל ב-2013, 2012 פעם אחרונה לדעתי, במצרים הוא ביקר ב-2015-2017, אנחנו רואים ביקורי בכירים מאוד מאוד, ברמה מאוד גבוהה ומאוד דחופים, שוב, בתוך הוואקום הזה. עכשיו מהלך תוכן השת"פ, מה בעצם קורה סביב הפגישות האלה, מה קורה סביב הביקורים האלה. אז, וכאן שוב אנחנו רואים איזושהי המשכיות, יש הישענות די גדולה על שת"פ ביטחוני טכנולוגי, שזה גם משהו שאנחנו ראינו בתקופה הסובייטית, כאשר רוסיה רואה במצרים, עוד פעם כניסה לוואקום במזרח התיכון, בסיס, זאת אומרת מדינה שהיא על הים התיכון, שהיציאה לים מאוד חשובה לרוסיה, בסיס ליציאה לאפריקה, ובעצם מצרים רואה פה איזשהו ביזור של יחסים, שוב אני לא מומחית למצרים, אני לא אכנס יותר מדי לנושא הזה. עכשיו, בתקופה הסובייטית זה, בצורה די פשוטה הדברים היו דומים בצורה כזאת או אחרת, כאשר מצרים הייתה מעוניינת בנשק הסובייטי. אגב, הסובייטים ראו בזה עלבון נורא, בזה שהיו מעוניינים בנשק שלהם ולא ברעיונות שלהם. כי ברית המועצות הייתה אמורה לייצא את המהפכה הקומוניסטית הבינלאומית ולא להיות ספקית נשק למדינות. אבל בעצם כך זה היה. וגם היום אנחנו רואים שהיחסים הביטחוניים עומדים בלב השיח. רכש ביטחוני מצרי מרוסיה החל מ-2013, רוסיה מוכרת מטוסי קרב, מסוקים, מערכות טילים, טילי קורנט,
הסכם שנחתם ב-2017 שמאפשר, בעצם זה הסכם הדדי, שמאפשר לשני הצדדים להשתמש בבסיסים האוויריים, בהתראה של 5 ימים. תרגילים, תרגילי לוחמה בטרור משותפים, התקיים, השלישי התקיים בשבוע שעבר. בתוך השתף הביטחוני טכנולוגי יש גם בניית כורים גרעיניים. הסכם לבניית כור בדאבה מזרחית לאלכסנדריה נחתם ב-2017. וזה מעניין, כי אני אומרת ביטחוני טכנולוגי, ואני לא אומרת כלכלי, למרות שברור שיש פה גם אינטרס כלכלי, אבל לדוגמה, ההסכם שנחתם לבניית הכור, בעצם רוסיה מעניקה הלוואה למצרים, הלוואה של 25 מיליארד דולר, שהיא פורסת אותה על 35 שנה. מצרים משלמת בשלב הזה רק 5 מיליארד דולר, ובעצם השאלה כאן היא, זאת אומרת, אם רוסיה מעניקה כזאת הלוואה, הלוואה די נדיבה, אז איפה פה האינטרס הכלכלי? אני פשוט, זאת אומרת, אני לא אכנס לזה יותר מדי לעומק, אבל זה מתחבר לאיך האינטרס הכלכלי עובד בתוך המשטר הרוסי, כאשר בעצם יש הזמנה, הממשלה הרוסית נותנת את ההלוואה, אבל ההזמנה קיימת, ואנשים עובדים במפעלים, מייצרים את הרכיבים, המהנדסים עובדים, הם מקבלים משכורות, אבל האינטרס הכלכלי המובהק של ממש כניסה של כסף לרוסיה הוא בסימן, זאת אומרת, כמה רוסיה מרוויחה מזה, הוא עומד בסימן שאלה. ולכן אני שמה את זה בחלק של אני שמה את זה בסל של שטאפ ביטחוני טכנולוגי ולאו דווקא בסל הכלכלי. וכאן שוב אני עושה את ההגבלה לתקופה הסובייטית, כאשר באמת הסובייטים השקיעו כסף רב מאוד, זאת אומרת, המספרים מדברים על 20 מיליארד דולר בתקופה שבין 72 שבין 55 ל-77, אנחנו מדברים על סכומים בתקופה ההיא, 20 מיליארד דולר, באמת סכומים אדירים, והשאלה, מה היה הרווח מזה? התחושה בקרב אנשים רבים, לפחות בהנהגה החדשה, הסובייטית החדשה של כן, האנשים שכבר נולדו לתוך המשטר הסובייטי, הייתה שלאו דווקא ההשקעה הזאת לאו דווקא החזירה את עצמה. וזה מעלה כל מיני שאלות שאני גם אחזור אליהן ממש עוד מעט. אבל כמובן, היחסים יש דקות? אוקיי, בסדר. אבל כמובן, לא, היחסים, זה לא הדבר היחיד, הסכמים כלכליים. זאת אומרת, רוסיה כן נכנסת בפן הכלכלי. מחירת חיטה, זה אפרופו הצורך לייבא מזון, מחירות אמצעי תחבורה, אזור הסחר החופשי, פארק התעשייה המשותף, וגם דיבורים על חתימה על אזור סחר חופשי. פוטין מדבר גם על עלייה של 62% בסחר ההדדי, אני לא יודעת איך הוא הגיע לזה, אני ראיתי ב-2016 4.5 מיליארד, ב-2017 6.5 מיליארד. אלה סכומים יפים, עדיין הם לא שותפות לסחר הגדולות אחת של השנייה, ובגלל זה אמרתי שהדבר המרכזי הוא השת"פ הביטחוני-טכנולוגי. אבל בשת"פ הביטחוני-טכנולוגי יש מגבלה משמעותית, והמגבלה היא המצב הכלכלי של שתי המדינות, וגם המצב של רוסיה, המצב הכלכלי של רוסיה לעומת ברית המועצות. כמובן שלרוסיה אין את המשאבים שיש לברית המועצות, וגם אין את הכלכלה המגויסת, אין את ה-command economy, כן? רוסיה היום היא לא כלכלה מגויסת במובן של ברית המועצות, ולכן לא יכולה, המשטר הרוסי לא יכול להשקיע כמה שהוא רוצה, כן? או, זאת אומרת, זה לא גמיש, התקציבים שלו הם לא גמישים, יש שם עוד הרבה דברים שהוא צריך לחשוב, יש הרבה דברים שצריכים לקחת בחשבון, ולכן זה מהווה מגבלה מסוימת. אם עודד סימן לי, אז אני לא אכנס לנושא של הפעלת המטוס הרוסי, והבעיות שנוצרו סביב זה, ואני רק אסכם בזה שאני כתבתי לעצמי יחסים אסטרטגיים, 3 סימני שאלה, שאני מעמידה לגבי היחסים האסטרטגיים בין שתי המדינות האלה בשלב הזה, ואני אסיים כאן.